טוב, אנחנו נבצע לך כעת מבחן שמישות על כלי לניהול אנשי הקשר שנמצא לך בג'ימייל. זה בעצם כלי שמאפשר לך ליצור קבוצות תפוצה ולשלוח להם מייל קולקטיבי. אני אתן לך עכשיו כמה משימות לבצע. במהלך הביצוע של המשימות אתה מוזמן להגיד כל מה שעולה על דעתך, מה שאתה מרגיש, פשוט תרגיש חופשי להגיד הכל. נתחיל במשימה הראשונה, הוספת איש קשר חדש. אוקיי, איך אתה מוסיף איש קשר חדש? בטח פה. אוקיי. פה. יופי. יופי, מעולה. מה ציפית שיקרה לך כרגע שלחצת על... ציפיתי שיהיה לי מקום להזין את האימייל שלו. שיהיה לך, אוקיי, בעצם שתראה עליו עוד פרטים, שתוכל להוסיף עליו עוד... כן, עוד מידע. אוקיי, מעולה. בוא תעשה יצירת קבוצה חדשה. יופי, תקרא ללימודים. מה ציפית לראות כאן? קבוצה. אוקיי, בסדר. בוא תוסיף איש קשר קיים לקבוצה. לקבוצה לימודים, תוסיף איש קשר. יופי. שוב פעם, מה ציפית לראות? את אבי בתוך הקבוצה. אוקיי, מצוין. בוא תשלח מייל לקבוצה. מה הבעיה פה? אתה לא מצליח בעצם, מה אתה חושב? למה אתה לא מצליח לשלוח... לא יודע. בוא תנסה לראות איזה נתונים יש לך על אבי. אין לי את הכתובת שלו. אוקיי. את המייל שלו. אז בעצם חסר לך את המייל שלו על מנת ללחוץ על הכפתור הזה ולשלוח לו. נכון. בוא תמחק את האיש קשר מהקבוצה בלבד. מצוין. מה אתה חושב שקרה? שהוא נמחק מהקבוצה. אוקיי, מעולה. בוא תשנה שם לקבוצה. יופי, תקרא ללימודים 2. יופי. בוא תיכנס לאיזשהו איש קשר שיש לך ותנסה לשנות את כתובת המייל שלו. הנה. אוקיי. משנה. זהו, שינית? כן. בזה שינית? אוסף. אוקיי. אוקיי, אז בעצם אתה לא שם לב וזה כבר משנה לך אוטומטית. אני אעזור לך. זהו, עד לכאן. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה, אולי. זהו.